שתיהן עסוקות בליגה באותן מטרות, שתיהן לא ניצחו העונה בבית במסגרת הליגה אפילו פעם אחת, אבל הגביע הזה סיפור שונה לחלוטין. ממסמך אשדוד מארחת את הפועל רעננה. כן, הגיע מבוליביה. עכשיו שם פופולרי מאוד, בן 24 בסך הכל, שחק בבוליבר, שחק באוריינטה. אה, ראית את זה? ובוא נראה מה יגיד על זה אוהד אסולי. בצחוק. סיבוב טוב של הכדור הזה, שער עצמי כמעט! זה לא שער עצמי, הנגיחה הזו. צריך לראות שוב אם זה היה אכן שוקר שליטף את הכדור. זיקרי ומוחמד עלי קמרה, אחד ברגל, אחד בראש. אלקה! והכדור בידיים של ויסקרה. סוף סוף הוא משתחרר. ריבת. ריבת עכשיו, יכול לבעוט משם לשער, זה גבוה, אבל לפחות איום. אתה מסכים? אני מסכים. אבל אני כל הזמן אומר, אולי במהלך הבא. וזה כדור חופשי של ממסע מחשדוד, יעקובוביץ' משאיר את זה, ביטון מקביע, טוב! ולקה! 1-0, דקה 63, אמרנו שיהיה טוב, אז הנה זה טוב, טוב מאוד לממסע מחשדוד, ובלסינג אלקה כובש בפעם השנייה בגביע. הנה, ביקשת. מצאו את ההבדלים. ראית, הוא שם את ה... אה, אז זהו, שמו שם... שם הטייפ שחור כדי לייצר את האחד, אבל זה, אתה יודע, זה הולך באלכסון כזה. בעייתי. אנחנו קצת יותר מ-20 דקות עד לסיומה של תוספת, עד לתוספת הזמן. אם תהיה תוספת זמן, עכשיו יכולה להיות שם הזדמנות. זיקרי, והנה זה בא! 1-1 עם אורדסה שכובש שער בכורה במדים של הפועל רעננה. דקה 70 בהפועל רעננה חיכו, החילופים של קורצקי עזרו, ואולטרס אחוזה חוגגים ביהוד א'. תראה, שני השערים נבעו כמובן מטעויות בהגנה, וכאן השער הוא טעות קשה של סלומון. מה יעשה אינברום? עובר יפה את זיקרי. עכשיו מעלה, זה יכול להיות השני, ויסקרה יוצא, ואמבולה מרחק לפני שרעננה מסתבכת. הנה ההקבעה, והנה זה בא לו, ויסקרה שם! איזו הזדמנות גדולה לאשדוד, גנב שם את הראש נפלא. הכניס את הכדור הזה, סולומון! לא עובר, אינברום עובר, אין ויסקרה בשער, מה עושה אינברום? וזו ההזדמנות שהייתה, ועכשיו היא נעלמת. מזל גדול לגיירמו ויסקרה ולהפועל רעננה. תראה, קודם כל הכדור הוא כדור פנטסטי של ביטון לכיוונו של סולומון, שעושה את התנועה, עושה מצוין, אבל ויסקרה בפעולה מצוינת, הפעולה הראשונה. פה אימבום כבר נסגר, הוא ניסה להעביר, הוא הצליח להעביר, אבל לא כמו שהכדור היה אמור להגיע למאוריסיו, אבל כאן ההזדמנות המצוינת של סולומון עם הכניסה, העצירה הטובה מאוד של ויסקרה, וכאן אימבום פשוט סגור, הוא סגור. אבל כאן, הערב, ביוד א', 1-1, בין ממסמך אשדוד להפועל רעננה, ושוב אשדוד לא מצליחה לנצח את הפועל רעננה. בלסינג אלקה, שכבר נמצא על הספסל, דקות ארוכות, כבש את שער היתרון בדקה ה-63. נעבור 7 דקות, אורדסה מבטיח שער חוץ חשוב, יקר, שמשאיר להפועל רעננה סיכוי טוב להמשיך הלאה, לראשונה בתולדותיה על חצי הגמר.